אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, לפני ראש השנה, שכולם מרגישים את הגורליות של, של ראש השנה ושל השנה שעתידה בעזרת השם לבוא על כל עם ישראל ברחמים וחסדים. אבל העולם רועש וגועש, מלחמות ומחלוקות ומאבקים רוחניים, גשמיים, בכל הכיוונים. צריך לדעת שכל מה שאנחנו רואים זה בוודאי אין עוד מלבדו, הכל זה בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא מוסר לנו מסר בכל המאורעות האלה. אנחנו צריכים לדעת לקבל ולהבין את המסר בצורה נכונה. אחד היסודות הגדולים ביותר, כאשר הקדוש ברוך הוא מעורר את העולם לרעש כזה גדול, רעידות אדמה כל כך גדולות שהכל רועץ סביבנו ושום דבר לא ידוע ושום דבר לא צפוי, זה מה שהגמרא אומרת, אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. כל אחד צריך לראות ולחפש את הדרכים, איך הוא יכול לתפוס את חבל האמונה, ולדעת שכרגע כולנו לא יכולים להתמודד, כולנו לא יכולים לעבור את התקופה הקשה הזאת בשלום, רק על ידי סייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא זה חבל האמונה. כיצד אנחנו מתחברים עם חבל האמונה? היסוד הראשון של להתחבר עם חבל האמונה זה על ידי ריבוי של דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. שאדם ירגיל את עצמו לדבר עם הקדוש ברוך הוא לאו דווקא בכוונה, אפילו אדם הולך בדרך להגיד מזמורי תהילים, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתבודד, להגיד תיקוני תפילות, כל אחד, מה שהוא יכול כרגע לתפוס בנקודה של דיבור עם הקדוש ברוך הוא, בבחינת אחד המרבה ואחד הממית, להשתדל להתחזק מאוד בנקודה הזאת, כי אנחנו צריכים שמירה עליונה שתשמור עלינו עכשיו מכל המאורעות שעוברים עלינו. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.